כן, בלי הנייר, אולי בלי הנייר. או, זה רעיון. רגע, הכובע שלי. סליחה, גם הכובע שלי. פינות, צלות. אני חושבת על החופש, על השמיים, על הים, על המרחבים. ככה זה יראה יותר יפה. זהו. יופי. שמיים בארץ, להיות חופשייה. כאן יש פה את השורשים, אנחנו שורשים חזקים, עם כל המצב שקורה לנו. זהו, חופש והדרור. אמן. תודה רבה ללאה. עכשיו תקחי את הכובע שלך. שזה לא יפגע או משהו? אני יודעת, אני החלום שלי, אני גרה ב9 קומות, החלום שלי שזה בית קרקע עם עצים, חיות, גינה. והחלום שלי גם להוציא לי שהיום עשיתי איזה מכונית קטנה. אבל הפעם לא מאוחר לשאול. כל הכבוד, בהצלחה. חלומות מתגשמים. אמן, אמן, אמן. כן, איפה שלך? יאללה. גם שלך יפה ושל כולם. תראי לכולם, אני בכוונה שמה שיהיה לך נוח כדי מהמם, אסתר. ואני חולמת לחזור לשדרות. בעזרת השם, השתחררו את השבויים שלנו, את החיילים שלנו, יחזרו בשלום, ושלא, אף חייל שלא ילך לנו, ויהיה לנו שמח כמו פעם, וריקודים ושירים, ונפגוש גם אותך, וכולנו רק בשמחות. אמן. כל הכבוד. אז יפי, תני לאליהו. אל תעסיקי אותי. כן, תספר לנו. מה, אתה עשית משהו מקסים? מה אתה... תספר, מה אתה חולה? מה עשית פה? למה אתה מתגעגע? אני מתגעגע לציורים שלי בבית. בבית, גם פה. תראה לכולם איזה יופי. מה, אתה מצייר בבית? מקסים. ממש. הנה, יש לך תרנגולות פה, לא? ציפור. זה יפה, בא על החלון, על העץ. לי יש תמונות של כל הציירים. אלפי כסף לי השקעתי פה. וואו, אליהו. תהיה בריא, כל הכבוד. עשית יצירה מהממת. בואו נמחא כפיים לאליהו. תגידוש. הנה, תניחי. צריך אחר כך לתקן את הסלוטייפ המיותר. טוב, אני מתגעגעת ימרה, אני מתגעגעת לחופש. תראי לנו. זה ככה, כן. גם עכשיו. לא, זה לא חופש. זה לא חופש. לבית, לחופש. לבישולים ולחלום. לפינה השקטה. תודה רבה, חגית. אני עשיתי פה, אני מתגעגעת להכין ארוחת בוקר לילדים בבית ספר. תראי לנו. בקרוב מאוד. מתגעגעת לעשות על האש. מתגעגעת ללכת לחברה שלי שכל יום שבת אני הולכת אליה הביתה, יושבים בגינה. מתגעגעת לבת שלי שלא פה. מתגעגעת להכין מרק לילדים. וואי, תשימי צמרות, כמה געגועים. מתגעגעת לעבודה. הייתי פה מרכז קניות כזה. נהדר. איפה אבא שלך? איפה שלה? הנה, הוא מהמם הזה. חתן והכלה, הזוג המתנתי. לא, זה לא חתן וכלה. לא, הזוג המתנתי, את במענק. לא, יש פה חייל ובן אדם חרדי, שזה בעצם מה שמוכיח לנו על אהבת חינם ומי שאנחנו צריכים ליישם בעתיד. זהו, אני סוכנת תיירות, אז אני מאוד מתגעגעת לסגור דילים לאנשים ולטייל בעולם.
לעבוד, שגרה, וזהו. חופש, חופש בעיקר. ולעוף, ראינו שמה. נכון, וגם יש פה שטרות של כסף, אז להתחיל להניע את הגלגלים. יאללה, אנחנו אומרים כל הכבוד. עכשיו תראו מה יצרה אסתר, מהממת. אסתר, מה את מתגעגעת? למה את מתגעגעת? לכובע. לכובע עם כל הצבעים. עשית מקסים, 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 מקסים. אני לוקחת כדי שנוכל לייבש את זה יותר טוב. בואו נמחא כפיים לאסתר. תאיר, איפה שלך, ממי? הנה הוא. זה. תניחי, תראי לנו. זה לא בדיוק געגוע. זה יותר חלומות. אמרנו חלומות. שמתי מכונית כי אני מתה שיהיה לי כבר אוטו. שמתי כזה שביל וזה שאני אמצא את הדרך שלי, פרח לפרוח, לב, אהבה וחופשיות לרקוד. יפה. אמן, מקסים. לא נדבר על זה. יופי. זה שלך? לא יודע, לא ראיתי. היא הייתה פה רחוקה. כן, הייתי רחוקה קצת. אני בעיקרון הייתי אמורה להיות מדריכת טיולים עכשיו, אז כאילו אני מתגעגעת למרחבים שעוד לא הכרתי, אז כזה